היי, שיעור עזר, למבחן בספרות, כיתה בפאבה, אוקיי, בוא'נה, אנחנו מתחילות עם זוליכה, הנערה. הנערה הקדושה. מטנג'יר. אוקיי. אז קודם אתם צריכים לקרוא בסיפור, שזה בעמוד 200. זה בפיתחו את השער. לא. שער. איזה עמוד? בעמוד, שנייה אני אגיד לך, תבדקי בדף, לא כתוב. שנייה, פסלה שלנו. יש גם שאלות, כן, שאלה. אז קודם כל סיפור כאילו בלעדינו, כן? כי אין לנו עכשיו. כי אין לנו כבר עכשיו. אנחנו נעשה שתי סיפורים עכשיו, ואם אין לנו זמן נעשה עוד שתי סיפורים. הנה, זה לכאן הרע, 265. 265, כולם לפתוח? 65. פותחות? אוקיי. תקראו את הסיפור, תעשו פוז שנייה. תקראו את הסיפור, ואז אוקיי, יאללה. אוקיי, אז אם יש לכם דף שאלות כמונו. אתם אפילו לא יכולות ללמוד מהשאלות שאנחנו שאלות. אוקיי, יאללה, מה בשביעי? שנייה, איפה הדף הגדול? תשאלי אותי ואני אענה. טוב, איזה סוג יצירה? זה סיפור עם. איזה דמויות מרכזיות? אוקיי. תחשבי וכתבי מה קורה בסיפור תיאורה המפורט של מה מסתכלת. תחשבי וכתבי מה תורם לסיפור התיאורה המפורט של זוליקה בתחילת הסיפור. אוקיי, איך הוא עוזר? כי, אני יודעת. לא, רגע. שהיא הייתה ממש יפה וחטובה ובוגרת. נכון. אוקיי, יאללה. לא, תביא לך זה. אבל אם שאלה שאני לא יודעת, אז יאללה. לא, אני פשוט אגיד לך. טוב, אבל אתם שומעות, כן? כי אם לא, ככה. מה הם השלבים שעברה זוליקה עד לשלב החטיבה? אוקיי, אני יודעת. אוקיי, חטפו אותה. שלב 1. 2, שמות טוב. 2, בן המלך, הציע לה אושר, ושהוא מתחתן. נכון, שלב שלישי. אוקיי, שלב שלישי, הוא שלח אותה לבית, לא, סליחה, הוא ביקש משר שיעזור לו וישכנע אותו. אסר. כן, 4, הוא שלח אותה לבית האסורים שיענה אותה. 5, הוא שלח נשים יהודיות שהתאסלמו והראה להן כאילו ושיראו לה כמה זה תסביר לה שתגיע זה שהיה שדבק בה ולא נתן לה ללכת. 7, אוקיי, אז הוא מבקש רבנים, אתם תראו מה זה הרבנים בסיפור. 8, היא אמרה שמע ישראל לפני. מה הוא ביקש רבנים? הוא אמר, הם תראו בסיפור. תראו בסיפור. ו8? אמרתי, הוא אמר שמע ישראל. מה ישראל מתי? לפני מותה. אוקיי, מה הדילמות שעמדו לפני זוליקה? I don't know. 1, מוות. נגד? מוות כיהודייה נגד חיים כמוסלמיה. נכון. מוות כיהודייה נגד עושר וכסף. נכון. אין לי מושג, תגידי. פיקוח נפש להציל את הילדים, נכון. או להישאר במיטה, כי את יודעת שלישית הדרך האחרון. יודעת? אני שואלת. טוב. האם תציל את עצמם האם תצפים לה? או שתשמור על דקה? טוב. בוא נמשיך. עוד שאלה. טוב, שאלה 4. לא, 3. איזה ניסיון זוליקה היה ביניכם? הוא היה קשה יותר. מוות וחיים. כי בעצם מוות זה כאילו זהו, נגמר לך החיים. אז לדעתי עדיף כאילו מצד זה. הסבירו מדוע נבחרו דווקא מילים אלו לכותרת. כי אני דיברתי על קידוש השם, אז היא קדושה. נכון. אוקיי. זהו. אוקיי. עכשיו אני שואלת שאלה. אוקיי. אוקיי. עכשיו תקרא
הפוז, גם אנחנו עושות פוז. לא, אנחנו עושים עכשיו במקדש דוד. אבל לא קראנו כסיפור. טוב, אנחנו עושות פוז. כבר חזרות אליכם. כבר חזרות אליכם. ביי.